וברכה לכל הצופים. אנחנו שוב נפגשים בתוכניתנו הקבועה, שבת מלכתה. איתכם הצופים, אנחנו ביחד כל שבוע מתקדמים עוד קצת ועוד קצת, עוד קצת הלכות בשבת, עוד קצת סיפורים על גדולי ישראל, כמה השבת הקדושה תרמה ותורמת לנו, לכל אחד מאיתנו, גם באופן רוחני וגם בצורה גשמית. אנחנו עוסקים בדיני בורר. בתוכנית הקודמת התחלנו לדבר על הכללים של דיני בורר, והיום בעזרת השם נמשיך את הכללים עם עוד דוגמאות. לפני כן נאמר איזה סיפור שראיתי שמביאים בתקופת החפץ חיים. באחד מימות החול במשך השבוע, בבית מדרשו של החפץ חיים, פתאום נהיה שקט מוחלט, והבינו שהחפץ חיים רוצה להגיד משהו. כולם כמובן השתתקו ונהייתה דממה מוחלטת בבית המדרש, לשמוע את מוצא פי קודשו של מרנה ורבנה, ראש כל בני הגולה החפץ חיים, הרב ישראל הכהן מרדין, הכהן הגדול מאחיו. מה בפיו לומר לעם ישראל? ואז הוא פתח ואמר, על היהודי הזה עומד חצי עולם. על היהודי הזה עומד חצי עולם. מה? אף אחד לא מבין. מה יהודי? מה חצי עולם? כולם שמרו על הדממה לשמוע מה החפץ חיים בא לספר להם. אמר להם החפץ חיים, ובכן, מעשה שהיה כך היה. היה אדם עשיר, גדול מאוד, יהודי, שומר מצוות, מדקדק בשבירת השבת. והנה, אחד מהאנשים הקרובים אליו, שהיה מופקד על חלק נכבד מכספו של העשיר, מעל בכספו של העשיר, גנב את כספו וברח. אין כסף. רוב הכסף נלקח על ידי אותו איש אמונו של העשיר, ברח. אותו עשיר מיד לקח איש חוקר שבמקרה הוא היה גוי, זה היה במדינה זרה, כדי שיעזור לו בחיפושים, בחקירות אחר אותו שותף, אותו איש אמונו, איך להשיג אותו. הם הלכו ממקום למקום, ממקום למקום, עד שהגיעו למדינה שבה נמצא האיש המועל, האיש הגנב. זה היה ממש סמוך לשבת, ועוד כמה פעולות קטנות, והיו תופסים את הגנב ומחזירים את כל הכסף. אבל כאן קרה דבר מפתיע. אמר היהודי העשיר לגוי, שהוא החוקר, הבולש, אמר לו, תשמע, עכשיו הכל מפסיקים. עכשיו הכל פוסק, שבת הקדושה נכנסת, אני בשבת לא עושה כלום. לא אני ולא אתה. שום דבר אני לא רוצה שיעשה בשבת. הגוי הסתכל עליו ואמר לו, נטרפה דעתך? נכון, זה דבר נורמלי שאנשים שיורדים מנכסיהם בבין לילה, אז דעתם משתבשת עליהם, אבל אתה לא נראה שדעתך השתבשה עליך. אנחנו עוד כמה פעולות ותופסים את הגנב, אנחנו כל כך הרבה זמן מנסים לתפוס ולא הצלחנו, עוד כמה פעולות קטנות תופסים אותו. תן לי להמשיך לעבוד. אמר לו, לא, שום דבר. טוב, הגוי חיכה, מה לעשות? הוא בסך הכל שכיר בפעולה שלו. חיכה עד שתעבור השבת, עוד שעה ועוד שעה. היהודי יושב, סועד סעודות שבת, שר זמירות שבת, הולך להתפלל, סעודה שנייה, סעודה שלישית. טוב, נגמר השבת, ירד הלילה, צאת השבת, תן לי להמשיך לעבוד. אמר לו, תחכה, סעודה רביעית, זמירות. ואז ממש פקעה סבלנותו של הגוי, אמר לו, אתה הורס את כל העבודה. אחרי שהוא גמר את ההבדלה וסעודה רביעית וזמירות, פתאום נקישות בדלת. מי נכנס? נכנסים השוטרים של אותה מדינה, ואמרו להם, הגנבים נתפסו. זה שגנב נתפס ואתם לא צריכים לעשות שום דבר. איך זה קרה? איך פתאום תפסו אותם? הם, הגנב ושותפיו, ידעו שרודפים אחריהם. בגלל שהם ידעו שרודפים אחריהם, אז הם עשו כל מיני פעולות מחוכמות כדי שלא יתפסו אותם. אבל ברגע שהם ראו שאתם כבר לא עקבים אחריהם, לילה, יום, שבת שלמה, 24 שעות, לא עקבתם אחריהם, הם לא ידעו מה זה שבת, לא שבת, אז הם המשיכו להתנהג בצורה חופשית ולא הגבילו את עצמם בשום הגבלה. ואז שמנו את היד עליהם ותפסנו אותם. נמצא אם כן, שהיהודי הזה ששמר את השבת ולא נתן השבת חלילה להתחלל אפילו על ידי גוי בשביל הכסף שלו, הקדוש ברוך הוא שילם לו באופן מיידי.
כל הכספו הוחזר. כמה קידוש השם יש בדבר הזה, שאנשים מוכנים לוותר כביכול על התקדמות ממונית, כביכול על רווחים בשביל השבת. נכון, הם לא מבינים בדיוק את העומק של הדברים. הם מבינים שהקדוש ברוך הוא ציווה לא לחלל שבת, לשמור שבת, וזה מה שהם עושים. והקדוש ברוך הוא נותן להם טובה רוחנית גם בעולם הזה וגם בעולם הבא, וגם טובה גשמית בעולם הזה. כי השבת היא מקור הברכה. נמשיך בדיני בורר, אמרנו שכדי שאדם יהיה מותר לו לברור בשבת, צריכים שלושה תנאים. אוכל בתוך פסולת ולא פסולת בתוך אוכל, ביד ולא בכלי, לאלתר ולא לאחר זמן, וסימנך איל. אוכל, יד, לאלתר. הבאנו מספר דוגמאות של פיצוחים, של שתייה, של סוכריות בבית הכנסת, איך ומה לעשות. עוד כלל חשוב בדיני בורר. כל המושג של בורר, חוץ מהיסוד הגדול שאמרנו שצריך שיהיה תערובת, שיהיה ערבוב ולא קבוצות מחולקות, צריך שיהיה הפרדה כדי להשתמש. אם אדם מפריד בין שני דברים ואין בדעתו להשתמש לא בזה ולא בזה, זה לא נקרא תערובת. לדוגמה, אכלו את הדגים בליל שבת. בסיר של הדגים נשאר הרבה רוטב וקצת חתיכות דגים. לא רוצים לשפוך את כל הסיר לתוך הפח, כי אז אם יהיה חור קטן בשקית הכל יטפטף. לא רוצים לשפוך את הכל לתוך הכיור, כיוון שיש קצת חתיכות דגים, אז נכון, הרוטב יסתנן לתוך החור שבכיור, אבל החתיכות דגים יישארו בתוך הכיור. אז לכן מה עושים? לוקחים את כל הסיר, שופכים אותו לתוך המשולש שבכיור, כל הרוטב מסתנן מתחת לחורים של המשולש, והחתיכות דגים נשארות שם בתוך המשולש, ואז אפשר לקחת את זה לזרוק לתוך הפח. האם הדבר הזה מותר או אסור? לכאורה אסור, זה בורר בכלי, יש לך פה משולש. שהוא כלי שאתה בורר בכלי, לכאורה זה צריך להיות אסור. ההלכה היא שזה מותר. למה? כי אנחנו עושים פה הפרדה, נכון? הפרדנו בשני דברים, אבל לא הפרדנו כדי להשתמש. כל האיסור של בורר זה רק אם מפרידים כדי להשתמש. אפילו בדבר אחד, או בזה או בזה. אבל כאן לא רוצים להשתמש. לא ברוטב של הדגים ולא בדגים. הפרדה שלא על מנת להשתמש, אין בה דין בורר. זה מבואר לפי חלק מהאחרונים בסימן שיניותי צפת את וו, וגם הביאור הלכה מעריך בזה בסימן שניותת, סעיף ג'. עוד דוגמה מעשית. בליל שבת פינו את השולחן, פינו את הסלטים, פינו את הכל, נשאר חתיכות חלות. חתיכות לחמניות, חתיכות פיתות על השולחן, שזה מעורבב. מעורבב עם העצמות, מעורבב עם הקליפות, מעורבב עם הפיצוחים, מעורבב, כל מיני דברים מעורבבים. הוא בעיקרון רוצה לקפל את כל המפה אחת בעמיד ולשים בתוך הפח. אבל יש לו בעיה. ברגע שהוא מקפל, אז יוצא שהלחם מוטל בביזיון. כל המשקעות נשפחים על הלחם, והעצמות בלולות עם הלחם, והלחם מגיע למצב של ביזיון. ואנחנו יודעים שאסור האדם לנהוג ביזיון בפת. אם זה לחם שהוא כזית, אסור מעיקר הדין לנהוג בזה ביזיון. ואם זה לחם שהוא פחות מכזית, אז נכון שמעיקר הדין מותר לזרוק את זה, אבל כתוב שזה קשה לעניות. אדם שדורך או מבזה לחם, פירורים, אפילו פחות מכזית, זה קשה לעניות. וזה נפסק בשולחן ערוך בסימן קופי, שאסור לאדם לבזות אפילו פעורים שהם פחותים מכזית. למה? בגלל שזה קשה לעניות. אז מה הוא רוצה לעשות? הוא רוצה לקחת את כל הלחמים, לשים אותם בתוך שקית, לקשור את השקית, ולשים את השקית בתוך השקית של הניילון, של המפה, של השולחן, או אפילו לשים את זה בפח לבד, כדי שהלחם לא יתערבב. מותר או אסור? מותר. אף על פי שהוא מוציא את הלחם מתוך הקליפות, מוציא את הלחם מתוך הפיצוחים, מתוך הלכלוך, אבל זה לא כדי להשתמש. בלחם הוא לא רוצה להשתמש, וגם בכל הקליפות שנשאירו לא רוצה להשתמש. הפרדה לא כדי להשתמש, מותרת בשבת. רק הפרדה כדי להשתמש אסורה. הפרדה לא כדי להשתמש, מותרת בשבת. עוד דבר חשוב שיש לנו בדיני בורר בשבת. אדם רוצה למשל לקחת פירות וירקות, לשרות אותם בתוך מים. או לשטוף אותם במים. האם הדבר הזה מותר או אסור? זה מאוד מעשי בענבים למשל. רוצים לקחת ענבים, כמות גדולה של ענבים, למלות גיגית של מים, לשים את הענבים בתוך המים, ואחר כך נוציא את הענבים. מותר או אסור? ההלכה היא בשולחן ערוך בסימן שי"ט סעיף ח', שאסור לאדם לשרות פירות וירקות מלוכלכים בתוך מים. עגבניות, מלפפונים, ענבים, אפרסקים, כל דברים, כל סוגי הפירות והירקות שהם מלוכלכים, אסור לשרות אותם בתוך מים
זה נקרא בורר, אפילו שדעתו להשתמש בזה מיד. מיד הוא שם, מיד מוציא, מנגב, אוכל. אסור. זה נקרא בורר כאין כלי. המים הם בעצם מפרידים בין הפסולת לאוכל, זה נקרא כאין ברירה בכלי, וגם יש בזה עניין של בורר פסולת בתוך אוכל. כמו שבדרך כלל הפסולת היא או צפה למעלה או יורדת למטה. אז בעצם המים גרמו לפסולת להתנתק מהאוכל, ולא לאוכל להתנתק מהפסולת. אז באמת זה נקרא בורר בכלי. וגם בורר פסולת בתוך אוכל, לכן זה אסור. יוצא אם כן, כשאדם רוצה לשטוף פירות וירקות בשבת, צריך לשטוף אותם רק תחת הברז. לקחת את הפרי, את הירק, לשטוף אותו תחת הברז ולאכול. וגם זה צריך שהשימוש יהיה שימוש מיידי. לא שימוש לאחר זמן, שימוש מיידי. לא לשטוף פירות וירקות כדי לאכול אותם עוד שעתיים. לשטוף פירות וירקות כדי לאכול אותם מיד, תוך חצי שעה. או אם זה מתחילת הסעודה לסופה, זה גם נקרא לאלתר. נדבר על זה בעזרת השם, תוכניות הבאות בהרחבה, מה זה הגדר של האלתר, מה זה נקרא מיד, כמה זה נקרא מיד. זה מותר. אבל אם אדם שוטף פירות וירקות ואוכל את זה עוד שעתיים, הדבר הזה אסור. מה קורה לגבי חסה? חסה, צריך לדעת שיש את החסה שהיא מגידולים מבוקרים, ויש חסה מגידולים לא מבוקרים. חסה מגידולים לא מבוקרים, לא להשתמש איתה. כל השבוע לא, וכל שכן בשבת. זה מוחזק מאוד בנגיעות של חרקים. כל השבוע יש בעיה מאוד קשה לנקות אותה, ובשבת על אחת כמה וכמה שיש פה בעיה של נטילת נשמה. חסה מגידולים מבוקרים, לא בטוח שיש שם חרקים, זבובונים קוראים להם. אולי יש חרקים, אולי אין חרקים, אולי יש זבובונים, אולי אין זבובונים. אז בכזה מצב, מה שצריך לעשות, לקחת את החסה, למלות גיגית מים, לשרות את החסה בתוך המים, אחר כך להוציא את החסה, לשטוף אותה תחת זרם מים למשך 3 דקות, וזה מותר. אלו כללי ההוראה של ועדי הכשרות, וגם בשבת מותר לעשות, ונסביר למה. ראשית, כללי ההוראה של ועדת כשרות, כמו שאמרנו, לשרות את החסה בתוך מים עם מי סבון למשך 3 דקות, להוציא, לשטוף חזק ולאכול. למה בשבת זה מותר? מכיוון, בדרך כלל, כשאנחנו לוקחים חסה ושוטפים אותה או שורים אותה בתוך גיגית עם מים, אנחנו לא רואים את הפסולת. הפסולת לא ניכרת בעין. כל דין בורר נאמר רק שהפסולת ניכרת לעין. אם הפסולת לא ניכרת לעין, אין דין בורר. אם אני לוקח אפרסק, או כל פרי אחר שאני יודע, אני רואה הוא נקי. רק אני יודע שיש עליו חומרי ריסוס. או שאני רוצה לשטוף אותו בגלל כל מיני מטרות של היגיינה, לא נעים לי שאנשים נגעו בזה בידיים וכדומה. הפסולת לא ניכרת בעין, אין בזה דין בורר. מותר לשטוף את זה בברז, מותר לשרות את זה בתוך כלי. כל מה שאמרנו שאסור לשרות פירות וירקות במים, כל מה שאמרנו שגם כששוטפים פירות וירקות תחת ברז מים מותר רק לאלתר, זה כשיש פסולת שהיא ניכרת בעין. אבל אם הפסולת לא ניכרת בעין, אין בזה בכלל דין בורר. חסה, שים אותה בתוך מים, אתה לא תראה שם חול ואבק וכל מיני דברים כאלה ואחרים. למה שורים חסה במים? כי אולי יש שם אותם זבובונים, אז אנחנו רוצים שהם יתנתקו מהמים. לכן זה מותר, לכן שורים את החסה במים. מכיוון שכך שהפסולת לא ניכרת לעין, מותר לקחת את החסה ולשרות אותה בתוך המים ואין בזה בעיה. אם אדם באמת חושש שבכל זאת החסה יש עליה כן קצת לכלוכים של אפר וכדומה, פשוט מאוד שיפתח את הברז, ייתן שטיפה על החסה, זרימה קלה של מים על החסה, אם יש חול כזה ואחר הוא ייפול, לכלוך כזה או אחר הוא ייפול, וזה כמו שאמרנו מותר, כי לשטוף בברז מותר כדי לאכול לאלתר, זה נקרא צורה של אכילה, לא צורה של ברירה, כי אי אפשר בעניין אחר, כמו שנדבר בעזרת השם לגבי קילוף פירות וירקות, אחר כך הוא שם את החסה בתוך מים עם מי סבון למשך 3 דקות, מוציא, שוטף חזק בברז מים וזה מותר. ואל תקשו עליי לכאורה, אם כל מה שאתה שורה ושוטף את החסה זה בגלל החשש שאולי יש זבובונים, מה עם בעיה של נטילת נשמה? הלא אסור לאדם ליטול נשמה בשבת, מי שעורק זבוב בשבת כאילו עורק פיל, זה לא משנה. נטילת נשמה זה נטילת נשמה. יש אופנים מסוימים שהתירו דבור, דבורה, דברים כאלה שיכולים להזיק את האדם ונשיכתם נשיכה עוקצת, או למשל יתוש בשבת. אסור להרוג יתוש בשבת, לא להרוג אותו. אסור, אף פעם שרוקץ וזה מציג וכדומה, אסור.
אפשר, אם זה צער מאוד גדול, אפשר לפזר בקצוות של החדר, ככה קצת כותל חרקים, וככה הוא ימות, לא עכשיו, עוד מעט, עוד כמה דקות שהוא יריח הוא ימות, זה נקרא גרמה. גרמה בהריגת בעל חי, במקום צור גדול זה מותר, צור גדול זה אנשים שסובלים מאוד מהקיצות של יתושים, ויודעים שזה ממש מציק להם, והזמזום לא נותן להם להירדם, ואחרי העקיצה הם גם לא יכולים להירדם. זה צער גדול, זה יכול לפזר לא ישירות עליו, אלא בסביב, מסביב בפינות של החדר. אז לכאורה, איך אנחנו מתירים לקחת את החסה ולשרות אותה, אבל על ידי כך הזבובונים ייכנסו לתוך המים וימותו? תשובה, זה לא ודאי שיש זבובונים. אולי יש, אולי אין. יש לנו כלל גדול מאוד בהלכות שבת. כל פעולה שאדם עושה, הוא לא מכוון לתוצאה של האיסור, ולא ודאי שיהיה פה איסור, מותר. זה נקרא אינו מכוון ולא פסיק רישה. אדם גורר ספסל. ספסל לא כבד על אדמה. אולי יעשה חריץ, אולי לא יעשה חריץ. אדם הולך על דשא. אולי יתלש דשא, אולי לא. הוא לא מכוון לתלוש דשא. הוא לא מכוון לעשות חריץ באדמה. וזה גם לא ודאי שיהיה, זה מותר. גם פה. הוא לא מכוון להרוג את הזבובונים. מבחינתו שהזבובונים ימשיכו לחיות עד 120 בתוך המים. הוא לא מכפת לו שימותו, שלא ימותו, הם לא מציקים לו. הוא לא מכוון להרוג אותם, וגם לא בטוח בכלל שיש כאן זבובונים. כיוון שהוא לא מכוון להרוג, ולא בטוח שיש כאן זבובונים כדי שנאמר שהם יהרגו, שהם ימותו, זה מותר בשבת, ואין בזה כלל ועיקר איסור. אחר ששרינו את החסה במי סבון למשך 3 דקות, רוצים להוציא את המים מהחסה או את החסה מהמים? בדרך כלל, שופכים את המים מהחסה. לכאורה, זה בורר פסולת בתוך האוכל, אתה לא רוצה את המים, אתה רוצה את החסה. אף על פי כן זה מותר. החסה היא גדולה. דברים גדולים, יבשים, בתוך מים, בתוך מרק, אין בזה דין בורר. זה לא נקרא ערבוב. כל דבר גושי, למעלה מגודל ביצה, שנמצא בתוך מים, הוא לא נקרא מעורבב, זה לא נקרא ערבוב, זה לא נקרא תערובת, כך כותב שביטת השבת, הביאו אותו הפוסקים להלכה, ולכן אין בזה כלל ועיקר איסור של בורר, ולכן צריך להקפיד. כששורים את החסה בתוך המי סבון, לא לחתוך את החסה קודם ואחר כך לשרות. לשרות את החסה, לשפוך את המים, ורק אחר כך לחתוך את החסה, כדי שהחסה תישאר גדולה בתוך המים. כי אם אנחנו נחתוך את החסה לחתיכות קטנות, ואחר כך נשרו אותה בתוך המים, יהיה אסור לנו לשפוך את המים מהחסה, כי זה נקרא בורר פסולת בתוך אוכל, כיוון שכבר החסה היא קטנה. לכן להקפיד לשרות את החסה בשלמותה. פעמים קורה שחלק מהחסה מאופשת, רקובה, כמושה, וחלק טובה. האם מותר לתלוש את החלק הלא טוב מהחלק הטוב? עוד לפני ששורים את זה במים, או אחרי ששרינו את זה במים, לפני האכילה, מותר להוציא את החלק המאופש מהחלק הטוב או אסור? אז צריך לחלק בין שני מצבים. אם כבר העלים הם תלושים, העלים מופרדים אחד מהשני, ויש לך עכשיו בקערה, העלים מופרדים, חלקם רקובים וחלקם טובים. אסור לך להוציא את העלים הרקובים מהעלים הטובים. העלים הרקובים הם פסולת. גם אם זה לא כזה חמור וזה נאכל על דעת חק, לכל הפחות מדרבנן זה פסולת גמורה, אסורה מהתורה. פסולת שנאכלת על דעת חק, מאכל שנאכל על דעת חק, הוא אסור מדרבנן. כך מבואר בסימן שיתת ציפה לב, המגן אברהם, משלה ברורה בכף החיים, אסור מדרבנן. אז לכן, אם כבר העלים תלושים, צריך להקפיד להוציא את העלים הטובים מהעלים הלא טובים. ולא להוציא את העלים הלא טובים מהעלים הטובים. אבל אם העלים עדיין מחוברים, יש לי כלחים של חסה. החלק החיצוני מאופש, החלק הפנימי טוב. איך אני אוציא את החלק הטוב מהחלק הלא טוב? קודם כל צריך להוציא את המאופש שזה המסביב, אחר כך להגיע לחלק הטוב. כיוון שכך צורת תוצאה נורמלית שמוציאים את המאופש ואחר כך מוציאים את הטוב, אז לכן בכזה מצב זה מותר. אבל אם זה כבר תלוש, אז אתה צריך להוציא את הטוב ולהשאיר את המאופש. מה שאין כן, כשזה מחובר, לא צריך לעשות כל מיני עיקומי ידיים כדי להגיע לחלק הפנימי הטוב. מותר להוציא את החלק החיצוני, כמו שמותר לקלף תפוז, החלק החיצוני, כדי להגיע לחלק הפנימי. גם פה מותר להוציא את החלק החיצוני, להגיע לפנימי, זה מחובר, וזה דרכו בכך, ולכן הדבר הזה מותר. זה בעצם מה שקשור גם לנושא של שטיפת פירות וירקות, גם לנושא של שריית פירות וירקות במים, גם לגבי חסה וגם לגבי הריגה של הזבובונים המדוברים, וכפי שאמרנו, שטיפה בברז תמיד מותרת רק כדי לאכול לאלתר, שריה בתוך כלי, אם יש לכלוך אסור, אם אין לכלוך מותר, וגם כששורים באופן שאין לכלוך שזה מותר, אמרנו שצריך להקפיד שהדברים יהיו דברים גדולים ולא דברים קטנים, כדי שנוכל לשפוך את המים מתוך
החסה, או למשל אם יש לך ענבים, אם אתה לוקח ענבים קטנים, מוציא אותם מהאשכול, הם לא מלוכלכים, נקיים, אתה רק למטרת היגיינה שורה אותה בתוך כלי, מותר, אבל אסור לך לשפוך את המים מתוך הענבים, כי זה פסולת מתוך אוכל, כי הענבים זה קטנים. אבל אם אתה לוקח אשכול, אשכול שלם של ענבים, ושם אותו אשכולות גדולות של ענבים, ושם את זה בתוך גיגית של מים, מותר לך לשפוך את המים מהענבים. למה? כי זה דבר גדול, אבל להקפיד שלא יהיה תלוש, שהענבים לא יהיו תלושים. השם יזכנו שנזכה באמת לשמור את השבת כדת וכדין, ולזהר בכל הדברים, בפרט בדיני בורר שהפרטים בהם מאוד גדולים ומסועפים. ובזכות זה שנקפיד בשמירת השבת, הקדוש ברוך יחיש גולתנו וייתן לכם ולנו את כל הטוב שבעולם רוחני וקשמי. היו שלום, שבת שלום.